הסיפור שלי התחיל כשהייתי משוטטת ברחובות, רוצה להיות כמו כולם בדרכים לא רגילות. אני ממשיכה בשלי והזמן עושה את שלו. אנשים זרים שמבקשים יותר לצלם סרטון לעוד חבר. אפשר תמונה? כן, בטח, בוא. מעלים חיוך על הפנים, הם שרים את השיר ונהנים. אני אתן את הכל ומעבר כדי שתהי מאושרת, תהפוך לך עולמות רק לראות אותך נשארת. כן, את חלום מתוק שהפך למציאות. שנפגשנו לא קרה בטעות, אני לא רוצה לפספס הזדמנות לקבל אהבה, גם שזה לא פשוט. שעובר עלייך יום מסובך, אני לא דמות על המסך, תמיד זמינה כדי שנדבר, את רק צריכה להתקשר. חלו סטיילר, היי, מה המצב? את לא מבינה איזה יום נוראי עבר עליי. תזכרי שאני תמיד פה בשבילך. אני אתן את הכל